שלום חברים, כאן לירון. אנחנו נשחק ברול סטארס. נראה לי שכבר לא שיחקתי איזה שבוע, אז בואו נראה אם אני טוב. נראה איזה אידס. יש, ניצחנו. אנחנו עולים לחצי גמר. עוד 13 שעות, חצי גמר. הקבוצה שלי זה חתולים אולטרה. איך אנחנו משחקים? אני כאן לא בנוקאוט. אני גם ביום עוד יום. בואו איתי לקבל את הדברים האלה. תסתכלו, גם כפי שאתם רואים, כאילו מי ששיחק, אז היו מתנות 10 כוכבי סטאר, וקיבלתי את סופיה, וקיבלתי כמו שאתם רואים סופר טעינה לדינמייט. זה איך קוראים לזה? זה משתמש גרוע. ואוקיי, זהו, בואו נתחיל. בכוונה גם הנמכתי את המוזיקה שלנו. I could do this if I wanted to. Okay. Big guy. איי. מה קורה בי? So awesome. Don't be salty. לא, אנחנו הולכים לנצח, מה זה? I low-key want to win this game. כמובן שאני אעשה. כמובן שלא קיבלנו עם הגלי. Super rare. Super rare. בחיים לא יוצא לי טוב עם זה כמו יואר. אוקיי, אבל לא יודע, זה מה שהבנו לפייפר זה טוב. קרדיטי, כן, שכחתי. קראו את אחרי זה כתוב. אסור לי להפסיד. אבל אם אני מפסיד יש לי מטבעות. מה השעה? Can't believe I have to do this. I'm lagging. Ew. לא, יש לי קצת חיים. איי, אין לי סיכוי. זה, חברים, לא היה לי סיכוי. Rock is OP. אבל כמעט דרכתי. אני שורית עליו. Don't be salty. איי, נו מה? לא מאמין. כמעט הרגנו אותה. לא, בגרוע. טוב, זהו, עשינו את המשחק הזה.
איי, איי. אי אפשר לשנות? כאילו להמשיך? מה? לא נורא. זה סולו? חברים, אם אתם רוצים חלק 2, אז תרשמו לי בתגובות.